שלום לכולם, אנחנו שוב עם הרקע שקיבל כל כך הרבה אהדה. בכל מקרה, אנחנו היום עושים ביחד איתכם סקירה סלש רושם ראשוני לפריימר של מילוקה. בסרטון האחרון הראיתי אותו ולא השתמשתי בו, והרבה מכם רציתם שאני כן אעשה, יקדיש לו סרטון, אז לכן אנחנו כאן. הפריימר נראה ככה. הוא בעצם מגיע באריזת ניילון כזו, ואנחנו ניקח מספריים ונפתח את זה. 30 מיליליטר, הוא עולה 39 שקלים, 39.9, ומגיע עם פיפטה כזו בצבע שקוף, מרקם כזה סיליקוני כזה הייתי אומרת. יש לנו כאן כיתוב, Dermatologically Tested, שקוף לחלוטין, המרקם מתאים לכל סוגי האור, לתיקון גוון וגימור מושלם, סיליקון, ומה עובדים ביחד? מפחית את מראה הקמטוטים והנגבוביות, לפנים, מתאים גם לפנים ולשפתיים. לשפתיים זה טוב, כי אני תמיד מאבדת את הפריימר שלי, של מק. אז אם זה טוב לשפתיים, אז אולי אם אני לא אוהב אותו, אפשר להשאיר אותו לשפתיים. אפקט המט, עמיד לאורך זמן, נוסחה המעניקה בסיס מט קטיפתי ועמיד עם יכולת ספיגת סבום. סבום זה בעצם השמנוניות שיש לנו באזור התאים במהלך היום. אופן השימוש, אני אחרי על אור הפנים נקי, על אור פנים נקי, על השפתיים והעיניים, ופיזר בצורה אחידה בעזרת ספוגית מברשת או כריות האצבעות לפני הנחת המייקאפ. יש לי להשתמש בבלה בלה בלה בלה. אז אוקיי, לעיניים קצת, אני לא אשים את זה באזור של מתחת לעיניים, כי בכל זאת אני לא רוצה שיהיה לי סיליקון מתחת לעיניים. אין לי בעיה סיליקון על הפנים, אבל רק בשביל הסרטון. כי בדרך כלל, למי שעוקב שלי וצופה יחסית הרבה בסרטונים, יודע שאני בעיקר מעדיפה פריימרים לחוטיים, למרות שיש לי אור שמנוני, כי אני מאמינה שצריך קודם כל ללחך את האור לפני שאת סותמת אותו, ומקסימום אם את מבריקה אז אפשר לפדר. כאילו אני לא בעד לסתום את נקבוביות האור ישר עם סיליקון, אבל בשביל הסרטון אפשר לעשות את זה חד פעמי, בסדר. כן, אז התחושה הקטיפתית מאוד נעימה. את האמת על השפתיים זה מושלם, כי השפתיים שלי תמיד יבשות, כי אני מאוד אוהבת ליקוד ליפסטיקים. אז כן, אני הנחתי אותו עם הידיים, וכבר אני רואה שאני לא מבריקה. אתם גם לפי דעתי יכולים לראות את זה במסך. מה נסגר עם הקוקו הזה? אולי לצד אחד? אולי ככה זה עדיף? הנה, אז אתם יכולים לשים לב שאני כבר לא מבריקה פה ולא פה, וככה שהפריימר כן עושה את העבודה שלו. עכשיו אני אתאפר עם חומרים שאני בדרך כלל מתאפרת בזמן האחרון. אני מאוד אוהבת את השילוב הזה של המייקאפים של דיאור, Forever Undercover. זה בעצם מייקאפים שהם מבוססים על מים והם full coverage. אני מאוד אוהבת מייקאפים שהם בעלי כיסוי מלא, שאז אני לא צריכה שעה לעבוד איתם. כן, אני יכולה לשים לב שהמייקאפ והפריימר משתלבים מעולה על האור שלי. הנחתי עוד שכבה נוספת על השפתיים לפני שהנחתי את הליקוד ליפסטיקס, כדי באמת לראות אם זה באמת יכול לשמש כפריימר לשפתיים, ואני יכולה להגיד לכם שגם מקרוב כשאני מסתכלת הוא ממש שיחק אותה. אני השתמשתי בליקוד ליפסטיקים של ג'פרי סטאר. אם תרצו מדריך על האיפור הזה מתישהו, אז תעדכנו אותי למטה. אז ניפגש איתכם עוד כמה שעות, כי עכשיו את האמת כבר אחר הצהריים ואין לי יותר מדי כבר שעות עד סוף היום, אבל נראה איך הפריימר הזה. אז אני חזרתי לכם אחרי 5 שעות. כמו שאתם יכולים לראות, לפי דעתי לא השתנה יותר מדי, באמת אזור התי לא שמנוני, יש איילייט איפה שצריך, אבל אני חושבת שזה גם בגלל שפידרתי איפה שצריך, אז כאילו בואו נהיה אובייקטיביים. אז למחשבות סופיות לגבי הפריימר הזה של מילוקה, אני אגיד לכם ככה, בגלל שאני לא בחורה צעירה כבר, ואני לא בת 15, אני באופן אישי, להגיד לכם את האמת, אני באופן אישי לא הייתי קונה אותו בגלל התחושה הסיליקונית, וכמעט די בטוחה שיש בו סיליקוני. אני באופן אישי יותר אוהבת פריימרים לחוטיים, שהם ייתנו לחוט לאור שלי, ואז לפדר איפה שצריך. אבל זה בגלל שיש לי אור מעורב, קצת
קצת שמנוני, קצת נורמלי, תלוי. אבל אם יש לך אור מאוד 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 שמנוני, אז אפשר לנסות, כי בכל זאת 40 שקלים אפשר לנסות אותו. מקסימום אם את לא תאהבי, אז יהיה אפשר לנסות אותו כפריימר לשפתיים. אז אני באופן אישי, אם לא הייתי מקבלת אותו לסקירה, פחות הייתי רצה ורוכשת פריימר סיליקוני בשבילי. הייתי אולי להפך מחפשת פריימר יותר לחוטי. זו העדפה אישית שלי. אבל בגלל שכתוב כאן שזה טוב כפריימר לשפתיים, הייתי חושבת שנית. כי אני כן עושה צילומי שפתיים באינסטגרם, ואני כן מאוד אוהבת את כל הליקוויד ליפסטיקס, למרות שזה כבר לא כזה באופנה, אני עדיין אוהבת את זה. אם יש לי עכשיו פריימר לשפתיים, והוא גם מגיע בגודל כזה ענק, כי בשביל שפתיים זה מלא, אז כן הייתי דווקא קונה את זה בשביל פריימר לשפתיים. כי עם כל הכבוד, הפריימר לשפתיים של מק עולה איזה 120 שקלים, 100 וקצת, ואם את מסתכלת את זה רק כפריימר לשפתיים, זה עולה 40, אז כאילו זה יותר שווה. אם את בחורה יותר צעירה, עם אור מאוד מאוד שמנוני, אז תנסי את זה. אם את בגילי ואת מחפשת פריימר, אז עצה אישית שלי אלייך, תלכי על משהו שנותן קודם כל לחות, ואת כל העניין של השמנוניות, בשביל זה יש לנו פודרות, בשביל זה יש לנו מייקאפים שאימת, אז פחות לנסות לסתום נגבוביות, גם פריימר, גם מייקאפ, גם פודר, כאילו אני פחות אוהבת את הגרסה הזו. בחורות יותר צעירות, אפשר לנסות, כי אור פנים יותר צעיר, יש חילוף חומרים יותר מהיר, אז כן אפשר לנסות לשחק עם זה, שוב, המחיר לא בעננים, לא בשמיים, אז בהחלט למי שסקרנית, בכיף אפשר לנסות, אבל אני בהחלט הולכת להשתמש בו כפריימר לשפתיים. אז כן, זה בעצם הייתה הסקירה שלי של מלוקה, אני מקווה שהיא הייתה מספיק אובייקטיבית והסברתי לכם את הסיבות שלי. לכל מי שלא מעודכן לגבי הצילומי שפתיים שאני עושה באינסטגרם, אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי ולהתעדכן על כך בהתאם. אני מקווה שאהבתם את הסקירה הזו, תעדכנו אותי למטה איזה מוצרים של מלוקה אתם אהבתם ואיזה מוצרים פחות אהבתם. כאילו, מה הייתם ממליצים לי ומה הייתם ממליצים לי פחות. לכל מי שצופה בסרטונים שלי באופן קבוע, אז יודע שיש עוד כמה מוצרים של מלוקה שאני כן אהבתי. לא הייתי פוסלת חברה רק בגלל משהו ספציפית אחד שפחות התחברתי אליו, כאילו. אז כן, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. תירשמו לערוץ היוטיוב שלי אם אתם טרם רשומים. תעקבו אחרי באינסטגרם כדי לקבל עוד תוכן מעניין וצבעוני. תודה רבה לכם על השפייה, ואנחנו נתראה אתכם בסרטון הבא. I'm just a bachelor, I'm looking for a partner.